בוקר טוב, חיטוי מאגר. אנחנו פה עם ציודים יהודיים. יש לנו מפוח, יש לנו מסכה איכותית. אנחנו הולכים גם להחליף באותה הזדמנות גם את הסולם של המאגר, מסולם חלוט לסולם איכותי, לפיבר. כמובן ברגים שהם ברגים מנרוסטה. יש לנו במקביל גם גלאי, שכמות החמצן כרגע זה 20, זאת אומרת שאנחנו במצב מעולה. אנחנו נכנסים לתוך חלל מוקף, לכן אנחנו צריכים כמות של חמצן ראויה, ואם יש לנו ירידה בחמצן אז ולנטר את כמות הגז. במקביל כנפיים בגד הגנה, כפפות, כל מה שנפרט על מנת לבצע את החיתום במאגר. אנחנו ניכנס למאגר, לבצע את החיתום. דבר ראשון נסלק את הסולם הישן והרעוע ונקים סולם חדש. הקצה לקצה.
השתמשנו במשפחת הגנה מלאה. כמובן חשוב מאוד לציין שהמשפחה הזאת תיקולב מכל הגזים. עשינו חיתוי למאגר. לאחר הניקיון ביצענו את החיתוי כמו שצריך, סודיום היפוכלורית, שחוק. בעוד מספר דקות אנחנו ניכנס לעשות לבצע שטיפה לכל המאגר. ברגע שאנחנו נשטוף את כל המאגר, המאגר יהיה ראוי ומוכן לשתייה, למי שתייה. כמובן שאנחנו כקהלן ביפיקס מבצעים את זה גם לבתים פרטיים, למוסדות, לדוגמה היום אינטל, טבע, כל מקום אחר שאנחנו מבצעים, וגם לבניינים פרטיים. החוק אומר, החובה היא על ועד הבית לבצע את החיתוי מאגר אחת לשנה. אם לא תבצע את החיתוי מאגר אחת לשנה, בחוק, זה מורגן בחוק, דינו מאסר עד 3 שנים. אז המזהם מי מאגר, דינו עד 3 שנים, וזה בדיוק לזהם, זה לא לנקות. אז תודה רבה לכם, ונתראה לאחר השטיפה. לאחר שהמתנו, לאחר החומר חיתוי על הקירות, אנחנו שוב פעם ניתן להשתמש בכל האמצעי מיגון הקיימים, שזה מנטר גזים. מנטר גזים אומר לך את כמות הגזים הקיימים כרגע באוויר, לדוגמה 20.5. בסדר? זה כמות החמצן שיש לנו באוויר. אנחנו משתמשים במנטר גזים, משתמשים במסכת מיגון, כמובן מסכת מיגון עם כל המיגון האפשרי, מפעילים את המפוח ונכנסים לבצע השטיפה. נכנסים לבצע השטיפה. שימו לב, את המסכה ממש כמו במפרץ. אתם זוכרים את מלחמת המפרץ שהייתה? אנחנו משתמשים בצורה כזאת. מכניסים את הראש. מבדים את מלחמת בצורה. מכין בצורה. ובצורת ראש. מבדים את הכדור. שמים פיצוי. ו... מוכנים לפעולה. כמובן אתה מנטר גזים, אנחנו תולים במקום טוב, מתחילים. עכשיו, כמו שאנחנו רואים, לתאריך בדיקה בחיתוי הבא, טלפון שלנו 050-5-750-451, קהלן, שם שעושה איכות. תקלו את הסולם החדש לעומת סולם פגום שהוצאנו למאגר שכולו מסוכן וכולו כבר רעוע ודמוק. אז נתראה בשמחות.